אז נפתח בגיל. תראי, התינוקות, מי לא ירעיף עליהם חוץ מחום ואהבה כל סכום שבעולם? בוודאי, אבל יש דברים שאפילו ידינו, שהיא לא קפוצה, לא משגת. מה יש לנו כאן היום? נכון, אני הבאתי לכם דברים שרק תינוקות אלפיונאים אלפיונאים, העליונים, מקבלים כן. כשהם זה. אז באמת נתחיל במשהו שנקרא בייבי קייק. בייבי שזה קייק. כשהתינוק נולד. כן. אז רוכשים לו סוג של עוגה מחיתולי פרימיום, וסוס נדנדה קטן של סברובסקי. חיתולי פרימיום. כן, למה? שהעגלה הזאת, העגלה אני אומרת, העוגה מלאה במוצרים. אנחנו מדברים מעל 1,000 שקל עוגת... כל חיתול, כמה עולה, כדי פשוט לדעת כמה הילד צורך. זה... אם תחלקי את זה, זה... בוא נגיד ככה, את החיתולים האלה, אתה רוצה להפוך אותם לרב פעמים. הבנתי. מאשר לך. זה היה אגב בעבר. אני לא יודע אם את זוכרת, אני נכון. זוכר, כן.